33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 
זה הולך עד 3, זה הולך... עד 4 ספרות. 3, 3, 3, 3, אין דבר כזה, אין פורמה מתחילה. אוקיי, נגיד שמישהו אומר לך, מתקשר לחנות, אומר לך, אני רוצה להזמין צבע. אתה אומר, איזה צבע? אומר לך, אני רוצה להזמין את הצבע, 1, 2, 3, 4, 5. אין דבר כזה. רגע, חכה. אתה אומר, מה זאת אומרת? איזה צבע זה? אומר לך, אתה יודע, זה דומה, אומר לך, לא יודע בדיוק, אני אבל יכול להגיד לך למה זה דומה. אתה אומר, ולמה זה דומה? אומר לך, זה דומה לצבע 2, 3, 4, 5, 6. אתה אומר, מה זאת אומרת? מה זה 2, 3, 4, 5, 6? אומר, אתה יודע, לא יודע בדיוק, אני אגיד לך למה זה דומה. זה דומה ל-7, 8, 9, 10. אתה אומר, מה זאת אומרת? אומר לך, לא, זה דומה ל-7, 8, 9, 10. רגע, אז, רגע, ואז אתה אומר, רגע, אבל מה זה? אומר לך, תראה. ואז הוא אומר לך, זה דומה ל-9993. אז אמרו לו, אבל מה זה 9993? הוא אומר לך, לא יודע. אז אמרו לו, אז מה אתה מבלבל את המוח? אתה אומר, אתה כאילו מה, אתה מחליף לי את המילים, בסוף אומר לי שאתה לא יודע? זאת אומרת ש... אני אומר לך, למה אתה הולך לעבוד? בגלל זה. ולמה אתה רוצה את זה? בגלל זה. ולמה אתה רוצה את זה? בגלל זה. ולמה אתה רוצה את הראשון? לא יודע. אז למה אתה הולך לעבוד? לא יודע. אז אתה לא יודע. אתה מבנת את זה? כן. מה הבנת? אם הוא מבין את זה? אני לא יודע את זה. יש פלאקות שזה נקרא סנדוויץ', יש סנדוויץ' אדום, סנדוויץ' לבן, זה טווין, אדום, זה סוגים. יש כל מיני סוגים. אם בן אדם מתקשר אליי ואומר, שמע, אני רוצה סנדוויץ' כתום, שיהיה בו 200 שכבות. טוב, מה זה אומר? אני שואל אותו כאילו, מה זה כאילו, תסביר. זה בערך פלטה שדומה ל... מה אני אגיד לך? נו, לאיזה MDF כזה, שנו, עם מלא פסים כאלה, לא יודע, כתומים. טוב, לא מבין, אבל תגיד לי מה אתה רוצה. נו, זה דומה ל... מה אני אגיד לך? לאיזה דיט כזה, שזה 2 מטר. אבל אני לא מבין מה אתה רוצה, אתה תסביר לי במדויק מה אתה רוצה. לא יודע להסביר לך מה אני רוצה. הוא אומר לך. הוא אומר לי. אז אם אתה לא יודע, אתה משגע לי בספר. מה אתה עושה לי? לא, מה אתה עושה דרוי שאתה יודע? אה, אוקיי, אז כאילו מה... אומר, תגיד, נגיד, כי בהתחלה הוא אומר לך לא יודע. אבל לא, אבל הוא משחק אותה שיש לו תשובה, וזה דומה לזה, וזה דומה לזה. באמת יש את המקרים האלה, אמיתי. הוא אומר לי, זה, אני אומר לו, תשמע, אם אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע, אל תצטרך לתת לי דוגמאות בטלפון, כי אני לא יכול לעזור לך ככה. אז מה שאני מבין לי זה בסוף. רגע, אני אתן לו דוגמה. זה כמו שאתה אומר, מישהו שואל אותך, נגיד, מי ברא את העולם אלוהים? אתה אומר לך, מה זה אלוהים? אלוהים זה, זה, זה בורא עולם. ומה זה בורא עולם? בורא עולם זה הקדוש ברוך הוא. מה זה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא זה השם יתברך. מה זה השם יתברך? השם יתברך זה הישות הראשונה שהייתה. ומה זה הישות הראשונה שהייתה? הסיבה הראשונה. מה זה הסיבה הראשונה? זה, ולמה זה וזה? תראה, זה אנחנו לא יודעים. זה מה זה בעצם? אנחנו נגיד שאתה לא יודע וזהו. אני מהתחלה שם. טוב, מה שבעצם מה שהבנתי מפה, כשאתה שאלת אותי למה אתה הולך לעבודה, אמרתי לך, כן, בחר זה אני רוצה כסף. למה אתה צריך כסף? כי דרך הילדים שלי. ולמה אתה רוצה לתת את הילדים שלך? כי אין מי שידאג להם. למה אין מי שידאג להם? לא, מה יקרה? מה יקרה? אין מי ש... לא יהיו. לא יהיו. ואם הם לא יהיו, אני אתגעגע להם. ואם תתגעגע להם, מה יקרה? אמרתי לך, לא יודע. אמרתי לה, אז מה אתה בכלל... אז כאילו, בכלל אתה הולך לעבודה, כי אתה לא יודע למה אתה הולך לעבודה. אתה הולך לעבודה ואתה לא יודע למה אפילו. זה מה שהבנתי. בסופו של דבר, זאת אומרת, מה שאני מבין וחושב שאני מבין, שבעצם אני לא יודע כלום. לגבי כל דבר. אני חושב שזה מה שזה... עכשיו אתה צריך לבדוק את זה. לבדוק את זה על כל דבר. כן, אני הבנתי מה רוצה להגיד לי. אני עוד לא הבנתי. לא, לא, אני קראתי, יוב, אני בהלם. כאילו, אני כל היום במחשבות, כאילו, ובסוף כאילו, אני לא יודעת, כאילו, מה? אני לא יודע כלום. הוא שאל אותך בהפסקה, אמר לך, איזה דבר אם ניתן לך אותו,
תהיה מרוצה. כאילו, אתה עובד, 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 למה? כי בסוף אתה רוצה, מה אתה רוצה בסוף? בוא נגיד שעכשיו, כל מה שאתה רוצה אני אתן לך. אתה תרצה עוד משהו, נכון? נתתי לך, נתתי לך, נתתי לך, אוקיי, מה אתה רוצה בסוף? מה אתה בסוף לא רוצה? לא, אני לא רוצה, יש לי הכל. הכל, אז למה להתאמץ? למה? כי עכשיו גם יש הכל? לא, לא. רגע, לא הבנתי. אם עכשיו אני נגיד נותן לך... הכל, נותנת לי את זה. אתה לוקח דף, אתה רושם את כל מה שאתה רוצה. 20 דברים, רשמתי לך, אני רוצה, נתת לי אותה. עשיתי אוקוס פוקוס, קיבלתי. יש לי אותה. אני לא רוצה כלום יותר. כלום? אם קיבלתי את 20 דברים, אני לא רוצה. מה לדוגמה? אין לך... שום דבר אתה לא רוצה. אתה לא משנה, לא נוגע, לא אומר... אולי, אני לא בטוח, לא יודע. למה לא? כי אני לא יכול למצוא עוד משהו. אני לא בטוח, איפה אני יודע? אני לא יודע. אולי אחרי שאני את ה-20 דברים, אולי אני אמצא עוד משהו לך, אבל אני לא ארצה. אני לא יודע מה יהיה. איזה מל דוגמה, מה יכול להיות שאם יהיה לך אותו, לא תרצה יותר שום דבר? אין דבר כזה. לא, עכשיו תחשוב בהיגיון. בוא נגיד שאני אתן לך הכל, הרי פתאום יראו לך רצון, אתה יודע, נמאס לי מזה, בא לי משהו אחר. גן עדן. פתאום לך רצון. אוקיי. בוא נגיד שאתה אלוהים, אלוהים, הכל, מה שאתה רוצה אתה מקבל. יפה. אתה גם לא רוצה. לא, בוא נשנה. בוא נסובב את השמש, בוא... כי אפשר מן לי. אז זאת אומרת שאתה לא מרוצה. לא מרוצה. כי כל הזמן אני... עכשיו, מה זה מוביל אותנו? זה מחזיר אותנו למה שדיברנו פה. שבן אדם צריך לחפש את האמת המוחלטת. בדברים החשובים, איך כל השיחה הזאת התחילה? שאתה אמרת, איך אני יכול להגיד משהו ובו זמנית לחשוב על מה שאני אומר שהוא נכון ולחשוב גם שהוא לא נכון. אמרתי, מה התשובה? בדברים החשובים, אל תגיד שום דבר עד שאתה לא בטוח בו באופן מוחלט. ואז הבאתי לו דוגמה לגבי הדברים החשובים. למה אני חי? מה המטרות שלי בחיים? לאיפה אני רוצה להתקדם? האם זה קריטי שזה כל השאלות. עכשיו, אבל לא להגיד דבר שאתה לא בטוח ב-100%. דוגמה, נגיד אתה רואה את הבוס שלך צועקת על מישהו. ישר קופץ בך, למה היא עושה את זה? למה היא עושה את זה? וזה פשע. אתה בטוח שזה לא טוב. אולי צריכה לצעוק על אנשים יותר. עכשיו, הדברים החשובים... הדברים הקטנים, תגיד לי, יש לכם במלאי, יש, אין, לא משנה. יש, אין, מקסימום תהיית. אבל בדברים הרציניים, הפנימיים, של השתה על החיים, אל תגיד שום דבר עד שאתה לא בטוח בו. וכשאני בטוח בו? כשאתה בטוח בו תגיד אותו. אבל לפני כן תבדוק אצלי אם אתה בטוח בו. תבוא נבדוק. לא בטוח בשום דבר, לפי התשובה שלך. אני לא יכול בטוח בשום דבר. לא לפי התשובה שלי, אתה צריך לבדוק. אל תסמוך עליי, תבדוק. אני לא סומך עליך. לא, אמרת לפי התשובה שלך. אני חושב שאני מבין שלפי מה שאני מתכוון לומר. אתה בסוף תראה שאתה לא בטוח בשום דבר. בדיוק. ובסוף, אם אתה תהיה רציני, לא תהיה בטוח בשום דבר. ואז, כשאתה תגיד למישהו, ואז כשאתה תגיד, תראה את הבוסית הזאת כמה היא לא טובה, כשאתה תגיד את זה... אני אוכל גם לחשוב שאולי היא טובה. כן. לא, לא, לא אתה תוכל שאולי טובה. שהיא טובה. אתה תבין שהיא גם טובה. וגם רעה. היא גם רעה, והיא גם לא טובה ולא רעה, ועכשיו אני אומר שהיא טובה. או עכשיו אני אומר שהיא רעה. כשאתה תרצה לאכול, אתה גם תהיה, זה טוב שאני אוכל, זה לא טוב שאני אוכל, זה לא משנה אם אני אוכל, ועכשיו אני הולך לאכול. וזה בו זמנית. אבל אתה מבין את זה, אתה פועל משם. ואיך אתה יכול להבין את זה? אם אתה הולך באופן מוחלט, כשאתה נותן למישהו תיאוריות, תבדוק באופן מוחלט, האם זה באמת באופן מוחלט, האם אני בטוח בזה עד הסוף? אני אף פעם לא יכול לדעת, לא, אני לא יכול לדעת עד הסוף. אתה בטוח בזה? גם לא. אז תבדוק. אני אבדוק. אז למה אמרת את זה? כי... אין, כי לא משנה, עזוב, מה זה משנה, אני מסביר לך. אתה לא בטוח באופן מוחלט, אל תגיד. תקשיב, זו אמירה רצינית, להגיד, אני לעולם לא יכול להיות בטוח בשום דבר של מוחלט, זו אמירה רצינית. לא אומרים דברים בלי לחשוב קודם. זה בעצם משהו מהנכון, אפשר לצאת את המשפט. אתה טוב, טוב, אז אני לעולם, לא, אתה בטוח, בדקת את כל הדברים. כי אם תבדוק את כל הדברים, אתה... טוב, תן סיכום, מה אתה אומר, אה?
תנו פרקטית. איך אתה יכול להגיע למצב? אני עכשיו חושב שזה... יפה, אתה הבנת, הוא לא נותן לי את התשובה, כי הוא לא בתוך אופן מוחד אם זה נכון או לא. צמצם את עצמך, תאמין למה שאתה חושב ותן את התשובה. לעשות כאילו חושבים לפני כן, שאתה לא לקפוץ ישר ל... לא, אבל הדגש, זה לא על החושבים, הדגש על המוחלט. בסדר, מוחלט. באופן מוחלט, סביר להניח שאני הולך לשתוק פה, זה אני כמובן. סביר להניח אותי. לא בטוח. סביר. אתה לא באיזה הקשר. לא, אבל... אין מנוס. מה? אולי יש מנוס. אולי. בסדר, זה... טוב. הבנו, בוא נסכם את העניין הספציפי הזה. ביום-יום, תעשה מה שאתה רוצה. אתה רואה ערוץ 2 בא לך ערוץ 10, תשים ערוץ 10. לא קריטי. אבל דברים החשובים... אולי לא בא לי ערוץ 10. אז אל תראה ערוץ 10. סתם שאלתי, כדי לראות מה להגיד. זה לא משנה מה שאתה רוצה. בא לך לראות את שניהם, תעשה צ'וק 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 צ'וק. ואם אתה אומר, אני רוצה שני ערוצים בו זמנית, אז תעשה שתי טלוויזיות. או שתעשה את המסך החוצה. ואם אתה אומר, לא, אני גם רוצה לראות את שני בו זמנית, אז תעשה ככה חוצץ. אמרות שזה אי אפשר, כי זה לא משנה מה אתה רואה, זה משנה מה אתה חושב. אתה לא יכול גם לחשוב שם.